גם שימוש חכמים, ואחר כך יש באמונת חכמים, בקבלת האיסורים. זה החתימה של החלק הראשון. החלק הראשון שהוא המעשה הלימודי, אחר כך כאמור יש האיש, מי זה? מי תעודת הזיהוי של איש בית המדרש? אבל החלק הראשון, הקניין, אז הדברים האחרונים, השני האחרונים, אמונת חכמים, קבלת האיסורים. התהליך של הלימוד זה תהליך אלוקי, והאיסורים זה חפץ האלוקי, שהוא, וככה מקבלים אותו. נכנסים לבית המדרש, ושם מתנהלים על גלים אלוקיים, שחלק מהם זה איסורים, התורה נקנית באיסורים, ועל יד זה, לפני זה, אמונת חכמים. וקודם ראינו שימוש חכמים. מה זה שימוש חכמים? אשר יצק מים על יד אליהו. זה חלק מהקניין תורה. שימוש חכמים, האח של השימוש חכמים זה שבנים הרי, תלמידים הרי הם כבנים. יצק מים, את הרב משמשים. הרב לא מלמד, הרב מחנך. והרב, איך הוא מחנך? הוא מעציב. את הרב צריך לנשום. זהו. נושמים אותו דרך יצק מים. חיים במחיצתו. זהו. והרב הוא הרב הזה שהתלמידים הרי הם כבנים. הבנים נושמים את האבא. אותו איש בית המדרש הוא גם אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, אוהב את הצדקות, אוהב את המישרים, אוהב את התוכחות. למה צריך להגיד אוהב את המישרים? ישר. אוהב את הצדקות, צדיק. לא, הכל מתוך רוח של אהבה. אישיות של אהבה. רבי עקיבא. ואהבת השם אלוקיך, אהבת לרעך כמוך. אהבה. גם היושר בא מאהבה. אהבת היושר, אהבת הצדקה. זה הרב, לזה צומח התלמיד, והרב נושם את התלמיד. הרב מעציב. זהו. כשלומדים, הדבר הזה נכון על כל חלק מהתורה. וכשלומדים משהו מהתנ"ך, בתנ"ך יש הרבה על תולדות ימי ישראל, ימי חמישה חומשי תורה, ואחר כך נביאים, כתובים. אז כשלומדים למשל ספר שמואל, אז גם לשם מגיע גדול שימושה. גם לשם. ספר שמואל נכתב על ידי שמואל. מה זאת אומרת על ידי שמואל? שמואל הוא לא הסופר שכתב את זה. שמואל הנביא, שגלי הנבואה, הם הופיעו דרך הדמות שלו, והם תובעים את ספר שמואל. ואנחנו כשלומדים ספר שמואל, ובו שומעים נגיד על דוד המלך, אז אנחנו עושים 3 בחינות של גדול שימוש. אחד, אנחנו עושים גדול שימוש על המחבר. מחבר, אני אומר מחבר כי אני משתמש במטבע הספרותי, תסלחו לי, זה נבואה, זה לא מחבר, אז זה כמין מחבר. נו, אז זה גדול שימוש על מי שמדבר איתו. ועוד גדול שימוש על עובדים על דוד המלך. עושים גדול שימוש על דוד המלך.
וחוץ מזה צומחים, לומדים על מלכות ישראל. מלכות ישראל, כל עניינה. נו, אז זה גדול שימוש על כלל ישראל, כנסת ישראל. אבל על כל פנים, הכל גדול שימוש. גם לשמואל, גם לדוד, גם לכנסת ישראל. והרב עם התלמידים, הרב זה המורה להיסטוריה, הוא הרב הגדול. אולי הרב הכי גדול. אנחנו צריכים ללמוד מה מצופה מהרב הזה, אבל הרב הגדול שמלמד דברי ימי ישראל, הוא עושה גדול שימושה כשהוא לומד ספר שמואל, והוא מאציל את הגדול שימושה הזה, המשולש, על התלמידים שלו. והוא והתלמידים ביחד עושים גדול שימושה לשמואל ולדוד ולכלל ישראל. והכל עם גדול שימושה. כל הרוח מצד של גדול שימושה. זה בכל הדורות, ואנחנו בדור מיוחד. אנחנו בדור תשובה וגאולה, והוא מיוחד מאוד בין הדורות. אבל אולי לפני כן נגיד כמה דברים על המושג הזה, רוח בני ישראל. רוח בני ישראל. שבזה הדור שלנו מיוחד. את רוח בני ישראל, כשאנחנו עוסקים בעניין של לימוד דברי ימי ישראל, אז כמובן שהחפצה הזה של רוח בני ישראל היא משהו מאוד מאוד יסודי שאנחנו צריכים להכיר, ללמוד, להתעצם בידיעה אותו. אז נזכיר גם כמה דברים בעניין. נתחיל עם רוח בני ישראל שמופיעה בספר שמות. משה רבנו חשש שבהם לא יאמינו לי, לא ישמעו בקולי. נכון? וכשמשה רבנו מסר את הדברים בפרשת שמות כבר, אז כתוב שם, ויאמן העם וישמעו. משה רבנו אוהב ישראל גדול. ויגדל משה ויצא אחיו. זה הראשון של משה רבנו. ובכל זאת הוא אמר, לא יאמינו, לא ישמעו. הוא אמר להם את השדר שמוזכר פה. ויאמן העם וישמעו. אמנם נכון, היה שם האותות. האותות, כן, זה היה מענה אלוקי לשאלה שלו, אבל סוף סוף, בסדר, אחרי האותות, ויאמן וישמעו. נו. אחר כך, כשהוא אומר את מה שהצטווה עם אהרון הכהן בחודש הזה לכן, אז מה התגובה של בני ישראל? ויקוד העם וישתחוו, וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציווה השם את משה ואהרון כן עשו. ויקוד העם וישתחוו, וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציווה השם את משה ואהרון כן עשו. ויעשו, כן עשו, ועוד איך עשו, כאילו, נו. זה כלל את ההנחיה של פסח מצרים. גם יש כאן כבר דברים שנוגעים לפסח דורות. פסח מצרים, אנחנו 30 יום קודם הרי. ככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, מקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון. פסח. זה ההנחיה הזאת, ככה תאכלו אותו, זה רק לגבי פסח מצרים. הרוח שלה מתקיימת גם בפסח דורות, אבל הציווי הזה זה לפסח מצרים. וצריך עיון
מה זה, למה ככה תאכלו אותו? הרי אתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. אז למה צריך להחזיק את המקל ביד? ולמה מותניכם חגורים? עליכם ועליכם? נו, אז מה... נראים הדברים שאוכלים את פסח מצרים, כאילו עוצמים את העיניים ואומרים, הננו מוכנים לצאת ולקיים את הלכתך אחרי במדבר, את חסד נעורייך עבדתי לכאן, שזה אחר כך כתוב בפרשת בשלח, כן? מוכנים ללכת אחר השם אלוקינו, ככה זה מתחיל, פסח מצרים, העיניים עצומות והמקל ביד ומותניכם חגורים ונעליכם ורגליכם ומוכנים ללכת, ובזה מתעצמים. והמושג הזה, ממש מושג ההליכה, מופיע אחר כך באמת בפרשת בשלח, שמתאר את היציאה. השם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן הנחותם הדרך, בלילה בעמוד אש להעיר להם, ללכת יומם ולילה. יומם ולילה, כן? זה לא תיאור זמן, זה מנגינה. יומם ולילה. ללכת יומם ולילה. ומה שהיה בפסח מצרים זה ההיערכות למה שאחר כך הופיע למעשה בפרשת בשלח. העיניים העצומות של פסח מצרים בעצם אמרו, הנה מוכן ומזומן, הננו מוכנים ומזומנים ללכת אחר השם אלוקינו. ובמנגינה של יומם ולילה, וגם בפועל כתוב יומם ולילה, השם הולך לפני יומם ולילה והם הולכים אחריו יומם ולילה. זה ירמיהו בדור החורבן, דור החורבן זה, כן? המצב הוא חס וחלילה, כן? ג' עבירות, השם ישמור, ואוטוטו. והדבר הראשון אחרי פרק ההקדשה של ירמיהו, הלוך וקראת באוזני ירושלים, וכולי, כה אמר, בחרתי לך חסד נעורייך, רבת פעולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. זה חסד נעורייך, רבת פעולותייך, זה כן? פרשת בשלח. לכתך אחריי במדבר, ללכת יום ולילה. ובפסח מצרים אכל ככה את הפסח, בחוץ מתחוללת מכת בכורות, ובפנים ככה אוכלים, וראיתי ופסחתי, אולי זה חלק מהראיתי הזה, כן? וזה רוח בני ישראל. הנה, זה רוח בני ישראל. מין, כן, כזה לך לך, שממשיך את אברהם אבינו. ככה בני ישראל מתחילים את פסח מצרים ואת פרשת בשלח עם הליכה כזאת, והמשמעות שלה זה ממש עם אותו מושג של הליכה, ככה התחיל אברהם אבינו. ככה נקראת הפרשה הראשונה של אברהם. נכון? לך לך, מארץ רענן, כן? לארץ אשר הרקע, בעיניים עצומות, ואחר כך עוד לך לך, נכון? אל ארץ המוריה, אחד דברים אשר אומר אלה. והלך לך הזה של אברהם אבינו, הנה נמשך אל הרוח הזאת של בני ישראל. ואחר כך מגיעים לסיני, אז כאיש אחד, תלך לך, ונעשה ונשמע, נכון? נעשה ונשמע, זה ההמשך של הלכתך אחריי הזה. אחר כך מגיעים להמשך החנייה במדבר סיני, נכון? לא זזים מסיני לפני ושכנתי בתוכם, נכון? בסוגריים אני אומר, אף לפי שארץ ישראל היא קרובה, אין תוכנית ללכת 40 שנה. זה 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע.
אז יהיה 11 יום, שבועיים, חודשיים. מה צריך להקים את המשכן במדבר? אפשר להקים עוד מעט בשילה, בגלגל או בשילה או בירושלים. לא, לא זזים מדבר סיני בלי שיש 4 דגלים סביב המשכן. שכנתי בתוכם. זה החפצה, זה כלל ישראל, עם תולדות ימי ישראל שלו. והרוח הזאת, של רוח בני ישראל, הזאת, שממשיכה את הלך לך של אברהם אבינו, ושככה אוכלת פסח מצרים, וככה יוצאת בשלח, וככה מקבלת נעשה ונשמע, ובאים מלאכי השרת מאשרים את זה, זה נעשה ונשמע מאוד אמיתי, נכון? 2 כתרים, אחד כנגד נעשה, אחד כנגד נשמע, ואחר כך בונים את המשכן, כמו שנקרא מחר בתורה, איך ויקחו מלפני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה, זה בצלאל וחכמי הלב, שנתן השם חוכמה בהם, הם מקבלים את התרומות, והם, בני ישראל, הביאו אליו עוד נדבה בבוקר, שכתוב אחר כך באווירת המקדש, של הקטורת, בבוקר. אותה רוח. ויבואו כל החכמים, העושים את כל מלאכת הקודש, איש מלאכתו אשר הם עושים, מכל הפינות. ויאמרו אל משה לאמור, מרבים העם להביא מידי העבודה על המלאכה אשר ציווה השם לעשות אותה. יש הצפה, אי אפשר לעמוד. ויצב משה ויעבירו קול במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש. ויקלא העם להביא. ויקלא זה כאילו לשון של קליעה, היה צריך כאילו לכלוא אותם מילה. עוד נדבה בבוקר, מרבים העם להביא. אי אפשר לעמוד, וזה ביטוי יחידי בתורה. ויעבירו קול במחנה. אז זה רוח בני ישראל. ככה לצאת, ככה מקבלת, ככה הולכת אחריו, ככה מקבלת את התורה, ככה בונה את המשכן, ככה. ואחר כך בצלאל וחברם, כמו שכתוב בהמשך, כל דבר אשר ציווה השם את משה, התחילו, הוכימו. ואולי נזכיר עוד תחנה שחז"ל אומרים עליה, הדור קיבלוה, שלא מזמן הרי היינו בגאולת פורים, דרך כנוס את כל היהודים, אשר בשושן, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ויום. ואתם יודעים שהתרגום שמה מתרגם, אני אומר לכם במילים שלנו, אל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ביום תתפללו. למה התרגום אומר ככה? אני אמרתי בשפתנו מה שבעצם כתוב בתרגום. למה אומר ככה, לילה ויום תתפללו? ככה, כי אי אפשר לצום 3 ימים. אפשר לצום 3 ימים, לילה ויום. אז התרגום אמר מה שאמר. אבל מי שקורא את הפסוק במגילת אסתר, זה לא עבר. 3 ימים, לילה ויום, אל תאכלו ואל תשתו לילה. זה הפשוטו של מקרא שכל אחד מבין. אז אני בדעת התרגום אנחנו שואלים, אז למה זה כתוב ככה? זה כתוב בצורה... לא, זה כתוב בצורה אמיתית, זה הרוח. באמת, אם היה כוח, היו צמים 3 ימים. ומי שהיה לו כוח, אולי באמת צם 3 ימים. ומי שלא היה לו כוח, אז בערב הוא אכל ביסקוויט. ושתה כוס מים, שיהיה לו כוח מחר להתפלל. אבל הכתוב כתב את האמת הנשמתית של העניין. שלילה ביום כזה, זה הייתה תשובה רבתי כזו, תשובה על הכל, כל מה שיש לשור, על הלנו מסודתו, ועל שתחבו לצלם, ועל מה אחריו בבית הראשון, הרי כן, זה סוף גלות בבל, וכבר התחילה שיבת ציון. יש לתקן, כן, תיקון רבתי, מהצום הזה,
זה אותה מגילת אסתר של הדור קיבלו, שמשלימה את מעמד הר סיני. אז יש כאן, כן, קמים בשושן הבירה, זה במצב של גלות, קמים מלמטה, למרות שאנחנו מפוזר, מפורד, וכו', קמים בתשובה רבתי, שלא נשמע כמוה, שהתרגום אומר, כן, מה שעומד מאחוריה, זה לא הצום, צום זה כן, צום זה הביטוי החיצוני לעניין, רוח התשובה הזאת, ואחר כך והיא עולה, והיא מחוללת את התשובה הזאת, שמכוחה, בסופו של דבר, באמת, נתבטלה הגזרה, ונהיה ונהפוך הוא, וקמה רוח בני ישראל, ואחרי התשובה, התפילה הזאת, קמה ויודעת לקום ולהתלכד, וגם להילחם, אחרי שכבר עשרות שנים לא היו במילואים, נכון? אין שום צבא ושום מפקדים ושום כלום. אז כן, והרוג בשונאיהם, וגם בביזה לא שלחו את ידם. למרות שבפקודה נאמר במפורש, הוא שללם של הגויים לבוז. בכל זאת בביזה לא שלחו את ידם. ומי אמר להם ככה לעשות? הנה, זה רוח בני ישראל. זה ממש חידה. מי אמר להם ככה לעשות? בכל מדינות המלך. זה כאילו מגילת אסתר אומרת לנו, אל תשאל שאלות. תהיה התשובה אשר תהיה, אבל המגילה לא אמרה. זה כאילו, על רוח בני ישראל, אל תשאל שאלות. הנה, זה ממשיך את ספר שמות. וזה רוח בני ישראל שאנחנו מדברים עליה ולומדים עליה, כשאנחנו לומדים על תולדות ימי ישראל. רוח בני ישראל, הזכרנו שתי דוגמאות, הזכרנו את ספר שמות, הזכרנו את בהמשך לך לך של אברהם אבינו, את מגילת אסתר, וכמובן שאת רוח בני ישראל, שהרב הגדול שנושם את תולדות ישראל ומאציל את זה על התלמידים שלו, את הדבר, את החפצה הזה, את הגברה הזה, את הרוח בני ישראל הזה הוא מכיר מאוד מאוד, אז הוא כמובן מכיר יחד עם זה את כל אהבת השם הישראלי, אשר בתנועת חייהם, אשר במצוותיהם, ואת התפילה הישראלית, ואת בית המדרש הישראלי, עם לימוד התורה, וקיום התורה, הדבקות במצוות. כל סעיפי הופעת אותה רוח בני ישראל, את כן, הדבקות שלהם בצדיקים, הדבקות שלהם במקדש, הקדושה שלהם, עמידה מול אויבים, כשהיינו בארץ וכשהיינו בגלות, וכל ההופעה של מסירות הנפש, כפשוטו לאורך הדורות, כל אלה סעיפים של רוח בני ישראל. מה שהזכרנו, מסירות דבקות, מסירות הנפש, זה בתחומים השונים. גם כשעומדים מול גזירות שמד, גם כשעולים מעפילים לארץ ישראל, גם כשנלחמים עם האויבים בתוך ארץ ישראל, גם כשמייבשים את המצוות, והכל ממשיך את הענייני של העקדה. טוב, אז זה רוח בני ישראל. כמובן יש עליות ויש ירידות. לפעמים זה מופיע במלואו, כגון בדוגמאות שהזכרנו, ולפעמים, הרי מפני חטאינו גלינו ארצנו. גם כשגלינו זה הופיע, אבל גלינו, וגלינו מפני חטאינו. יש לה מצבים של חולשה, של התכסות, ותמיד היא בפנים קיימת. קיימת,
המורה, המחנך, הרב היקר, אמור לעזור לתלמידים לגלות אותה, לנשום אותה, לחיות אותה בעצמותם, ואחר כך כן להתנהל על פיה. בדור שלנו, כאמור, דור מיוחד, דור של תשובה וגאולה, ואנחנו בהפטרת פרשת פרה, אנחנו קוראים מיחזקאל, נכון? את הפרק הזה שמתאר את הדור שלנו. אבל אולי בעצם מה שכתוב ביחזקאל על הדור הזה, הדור שלנו, דור תשובה וגאולה, מתאים למה שכתוב בפרשת התשובה והגאולה, פרשת ניצבים. זה מקביל. אז אולי נזכיר שאנחנו רוצים להיות מורים טובים, מלמדים טובים, רבנים טובים לתלמידים של הדור שלנו. אז נזכיר את משהו, כלשהו, מהפרשיות האלה של פרשת התשובה והגאולה ושל ההפטרה הזאת של יחזקאל. פרשת התשובה והגאולה, אם יש לי משהו של תנ"ך, אז אפשר לפתוח את פרשת ניצבים, ומי שאין לו אז ישמע. אני קורא חלק. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה אשר נתתי לפניך, והשבות האלה לבביך בכל הגויים אשר יבחרך השם אלוקיך שמה. ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו בכל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר יבצך השם אלוקיך שמה. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם יקנחך. והביאך השם אלוקיך אל הארץ וכולי, ומעל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאים אשר ירדפוך, ואתה תשוב ושמעת בקול השם, ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. וכולי. ובסוף תשמע בקול השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. זה הדור שלנו. התהליך הזה מתקיים, קימה זה וקימה, וזה בדרך הטבע. בתוך דרך הטבע יש תפקיד לגורם האנושי, הגורם הישראלי. ונזכיר, יש כאן דירוג שלבים שונים. בהתחלה לא מוזכר קיום המצוות, זה מוזכר רק אחר כך בהמשך, שמקיימים את כל המצוות, זה כתוב בהמשך. אחרי מעל השם אלוקיך, אז כתוב לפסוק ח' ואתה תשוב ושמעת בקול השם, עשית את כל מצוותיו אשר נתתי. לאט לאט, זה לא שקודם לא היה בכלל, לא מדרגות, אבל השלב הזה עשית את כל מצוותיו, זה אחר כך, לאט לאט. ויש כאן ביטוי שמופיע אולי 3 פעמים. ושמעת בקולו וכולי, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. הביטוי בכל לבבך ובכל נפשך מופיע כמה פעמים, ואתה ובניך מופיע כמה פעמים. אתה ובניך, או אחר כך בסגנון אחר, לבבך ולבב זרעך. זה תשובה של שושלת הדורות. זה אתה ובניך. שושלת הדורות שבה. ושבה תשובה מהבא, בכל לבבך ובכל נפשך. הביטוי הזה מופיע כמה פעמים כאן, לאורך הדרך, לאורך השלבים האלה. שושלת הדורות של ישראל שבה בכל לבבה ובכל נפשה.
בתשובה מדורגת. אנחנו באמצע, כן? אנחנו התחלת את הגאולה, אנחנו כבר לא בהתחלת. אנחנו כבר, ברוך השם, בשלב שהוא אחרי ההתחלת, וזה קימה, ויש עוד פרקים לפנים פרקים חשובים, מקומות חשובות עוד לפנינו, אבל אנחנו בתוך זה. ובפנים שלנו זה נמצא, בפנים שלנו זה נמצא בכל לבבך ובכל נפשך, בשעות חשובות רואים את זה, אם זה, אנחנו עוד לא עברה שנה ממלחמת צוק איתן. ראית שם את גלי האחדות ואת גלי התפילה, או מה שהיה קודם עם הנערים, כן, ממש באוטובוס אמרותי, ואחדות, תפילה, ופתאום לא רק מי שרגיל ללכת לבית הכנסת, יש לו כיפה על הראש. והנה, ולא רק כשיש מלחמה כזאת, אלא גם בתוך השנה, לך ביום כיפור לבתי הכנסת, תראה מה שאתה לא רואה כל יום. אז, שלבים, כן, שמוסיפים ועולים, ומגיעים אל הפסגה הזאת שראינו, כן, כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. ובמקביל ביחזקאל, מה שקוראים בהפטרה של כפה, בעזרת השם, וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים. אני לא התחלתי מההתחלה, ואני גם לא קורא את הכל. וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים אשר חיללתם וכולי, ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם מכל טומאתכם, ומכל גילוליכם אטהר אתכם, ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם. זה הכל מעשה שמיים, לא כתוב כאן עלינו, כתוב הקדוש ברוך הוא עושה. וקיבצתי, ולקחתי, וקיבצתי, וזרקתי. וטהרתם מכל טומאתכם. נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם. והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר, ואת רוחי אתן בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו, ומשפטיי תשמרו. מה עשיתי? גם את המצוות שאתם תעשו, זה אני עשיתי את אשר בחוקיי תלכו. זה כאילו משהו, רוח השם נכנסת לנו לידיים ולרגליים, והיא פועלת. וזה, בדור שלנו יש עשייה גדולה מאוד של ישראל. מה זה? נכון, הכל. כן, העלייה, מעפילים, ייבוש הביצות, מלחמות, בנינו, והכל, אתה שומע כאן, זה מדובר על הדור שלנו, נכון? אתה רואה שזה. זה ועשיתי הזה, יש חשמל אלוקי שנכנס בתוכנו. והוא, כן, על כל איזה הושטת יד ישראלית, אצבע ישראלית, מופיע החשמל הזה, בעקבות ההתערות הדלתתא הזאת, אנחנו צריכים את היד, כן, תשלח את המדע, אנחנו צריכים לעשות משהו. ואז החשמל האלוקי הזה פועל, מופיע בנו, כמו שכתוב כאן, ופועל את כל מה שאומר. וזה הנה, זה המשך של אותה רוח בני ישראל. בדור שלנו, זה הדור שלנו. ואלה התלמידים שלנו, זאת היא התלמידות שלנו, והיא הופיעה, התלמידות הזאת, כן, התלמיד שיושב לפניך, הכיתה שיושבת לפניך, זה אבא שלהם ואמא שלהם אולי עלו מן השואה, או שהסבא שלהם עלה, כן, לפני השואה, והדור של ההורים שלהם נלחמו את מלחמות ישראל, מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים, גבעת התחמושת, מלחמת יום הכיפורים, ואולי מי מהם שהסבא רבא היה בייבוש הביצות. והתלמיד הזה בא, הוא יושב לפניך, והרוח הזאת של הפרשה ושל הדור, שראית אותה בכל הרגעים היפים של הדור הזה, זה התלמידות שלנו. ואת זה אנחנו באים ללמד
איתו אנחנו באים לנשום את תולדות ימי ישראל, והוא אמור להגיע לכל הקומות שעוד לא ראינו אותם לבנות. הוא. התלמידים שמחר תראו אותם בכיתה, אתם מלמדים את המנהיגים של הדור הבא, שבו גם יהיה הרמטכ"ל חברי הכנסת, אבל הרבה יותר מזה. התלמידים של היום, הם או בניהם, בהם מתקיים, אליהם תחזור הנבואה, והם ישבו בסנהדרין. או התלמיד שלך או החבר שלו. אז זאת התלמידות, וזאת התעודה של לעמוד עם התלמידים האלה, וללמוד את כל התורה כולה, וללמוד על רוח בני ישראל, ועל תולדות ימי ישראל, כן, כמה גדול הדבר הזה, כמה נורא, איזה דבר נשגב, ואיזה חרדת קודש, ואיזה שקידה גדולה ואהבה גדולה אמורה להתקיים במעשה הגדול הזה של את התלמידות הזאת, איתה לקיים את הגדול שימוש הזה לכלל ישראל. באמת, לימוד התנ"ך בדור הזה שלנו, יש לו משקל מיוחד, כי היינו שנים רבות בגולה, ועכשיו אנחנו מתחדשים בארץ ישראל. איך חיים בארץ ישראל? את זה אנחנו לומדים מהתנ"ך, נכון, בחלקים שלו. אנחנו שומעים גם לא רק מצוות, אלא גם סיפורים ותיאורים של מצבים שהיו, וללמוד אותם, לנשום אותם. הביקוש לזה בדור שלנו הוא מיוחד, וכמובן שהוא צריך לעשות באופן המתאים, אבל עצם הדבר הזה של ללמוד תנ"ך, ללמוד ימי ישראל אשר היו בתקופת תנ"ך, זה בדור שלנו הביקוש לזה הוא מיוחד, אחרי ימי דודנו. הרב של דברי הימים, אז הוא כמובן יודע את התלמידים שלו, כאמור, ובעצם אנחנו מכירים את המושג בני הנביאים, נכון? תלמידים של הנביאים הם בני הנביאים. העיניים המתאימות לפרש את תולדות ישראל, לקרוא נכון, להבין, לנשום, זה נביא. הוא יודע בנבואה שלו, שם למעלה, כשהוא עומד שם עם גלי הנבואה, הוא רואה גם דברים שיהיו מחר, אבל גם מה שהיה אתמול, הנביא, הוא רואה את הדברים בעיניים המתאימות. והלימוד דברי הימים זה להיות בני הנביאים, כן? התלמידות של הנבואה ואורחות הנבואה. אורחות הנבואה, כן? איזה רוח מנשבת בחבורת אלישע והתלמידים שלו, או אליהו הנביא והתלמידים שלו. איזה קדושה יש שם, איזה קרבת אלוקים, איזה עבודת אלוקים. כשתמה הנבואה מישראל, אז מה שממשיך את זה בית המדרש. הרב של תולדות הימים הוא איש בית המדרש, איש המובהק של בית המדרש. וכשיש תורה שבכתב, גם בחמישה חומשי וגם בנביאים וכתובים, הכלי הכי חשוב שנשתמש בו כדי להבין אותם כראוי, זה דברי חז"ל. לומדים פרק בתנ"ך, חז"ל הם אם אין לנו נביאים עכשיו, כן?
גם חז"ל גם ירד במדרגה, אבל סוף סוף מחז"ל יש לנו הערה, איך ללמוד, איך לעיין כללית בכתבי הקודש, בכל פרק ופרק, ודברי חז"ל האלה הם נר לרגלינו, וזה הכלי החשוב מאוד מאוד מאוד, שכל מילה היא כן, אוצר בלום, כדרכם של חז"ל, מילה בסלע, וללמוד תנ"ך זה עם דברי חז"ל אשר נלמדים בחרדת, כן, נלמדים בחרדת קודש, והם איתם לגשת אל הכתובים. יש בתורה, כדי להכיר את רוח בני ישראל, את תולדות ימי ישראל, ומה שעולה מהם. יש גם סיפורים פשוטים. אנחנו נזכיר עוד מעט שיש פרשיות יסוד, כמו בים שמוע, כמו אם נחגת תלכו. אבל יש גם סיפורים פשוטים, כשאתה לומד אותם, אז מזה אתה נבנה. הנה למשל, הסנה בוער בעינינו הוקע. נכון? התורה מספרת לך איך מתנהל המעמד הזה שמוטלת על משה רבנו השלישי. אז למשל פרט כזה, הסנה בוער בעינינו הוקע. נו, זה אמירה, כן? כמה היא חשובה לדעת את התנהלות דברי ימי ישראל. בוער בעינינו קל, זה החוסן הישראלי, העמידה הזאת, כן? ככה נקרא הקדוש ברוך הוא אל משה כשמגיעים גלות מצרים. זה חפץ האלוקי, זה בלתי קלה, זה בלתי, הוא לא בלתי נבער. סנה איננו בוער, כן? סנה איננו בוער. מדוע לא יבער הסנה? אז זה, הנה דוגמה, אתה לומד סיפור, כמה המורה לדברי הימים, כן? הרב של דברי הימים, הרב הגדול של דברי הימים, כמה חשוב שילמד את התורה וסיפוריה ופרטיה, כמה כל פרט הוא בונה אותו בהבנה שלו כן, חוקת קיומם של ישראל. יש תחומים במצוות שמי שלא יכיר אותם, אני בעצם רוצה להגיד שהמורה בתולדות ימי ישראל, כבר אמרנו שהוא בן הנביאים, הוא איש בית המדרש, אבל כמה צריך שהוא יהיה תלמיד חכם? תלמיד חכם של התורה שבכתב, תלמיד חכם של התורה שבעל פה. בלי זה פשוט לא שייך. להכיר את קדושתם של ישראל. יש כותרות בתורה, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. יש עם קדוש אתה לשם אלוקיך. ויש למשל הדין של נערה מאורסה שחטאה. ושם אתה רואה, נכון, את העונש החמור שהיא מקבלת, סקילה על פתח בית אביה. ושם למשל כתוב שאם יש מוציא שם רע, אז כתוב מה העונש שלו. ואחרי שכתוב מה העונש שלו, אז, ואם באמת היה הדבר, אז חס וחלילה, מה שעושים לנערה הזאת, העונש החמור שהיא מקבלת. למה זה כתוב ככה? למה כתוב, היה צריך לכתוב לכאורה פה, אם באמת היה דבר, אז ככה וככה עונש. ואם מישהו סתם העליל עלילות, אז מטפלים בו, כמו שצריך. למה זה כתוב הפוך? קודם יש את הדין של מעליל עלילות, אחר כך. דבר כזה לא ישמע, אין כזה דבר בעם ישראל. כזה סיפור, הבנו אז, כן? מה? תוכן? הכי סביר שזה עלילה.
ואז, נו, אז צריך לטפל בו, כראוי. ואם חס וחלילה, שומו שמיים, נו, אז... והתורה בכלל לא אומרת שם שינה מה הוא עשה. אנחנו יודעים את זה, התורה שבעל פה, תלמיד חכם יודע את זה. הרב לדברי הימים. אבל התורה לא אומרת. כי סיפורים כאלה אפילו לא מאורסה, אין כאלה סיפורים בעם ישראל, על בחורה, סתם, אין כזה דבר. לא יעלה על הדעת, הדבר הכי סביר זה שזה סתם עלילה, אין בחורות כאלה. זה טוב, כמובן הוא יודע תורה שבעל פה, אבל הוא נושם את התורה שבכתב, הוא יודע. כל הדינים שבן אדם לחברו, איזה יושר, איזה חסד יש, מנין תלמד את זה? מהפרטים של, כן, של הסוחרת הפועלים, תחת האומנים, איזהו נשך, כן, לקשור את הבן אדם לחברו, את הזה הכלל הגדול הזה בתורה. איך אפשר בלי כל המסכתות האלה שמתארות? דהיינו, הרב של דברי ימי ישראל, הרב הגדול של דברי ימי ישראל, הוא מבני הנביאים, והוא איש בית המדרש, והוא מאוד מאוד יודע את התורה שבכתב, ומאוד מאוד יודע את המסכתות, איך אפשר לדעת על בני ישראל, בלי להכיר, בלי לנשום את ראש השנה, ולנשום את ראש השנה אפשר בלי להכיר את השופר. איך תכיר את השופר? מסכת ראש השונה. איך תכיר את יום כיפור? בלי לדעת מסכת יומא. מי שלא מכיר את יום כיפור, הוא יכול ללמד על רוח בני ישראל. בכלל, באופן יותר כללי. ישראל באורייתא אחת. אנחנו, הנה, ראינו הופעות שונות על רוח בני ישראל. בעצם, זה שני דברים מקבילים. ישראל באורייתא אחת. ישראל קדמו לעולם, תורה קדמה לעולם. וישראל מתאים לתורה, והתורה מתאימה לישראל. להפך כתוב שישראל קדמו לתורה. כתוב נראה לי בשם אליהו. זה, אתם מבינים, פרשיות בתורה, נגיד ואהבת לרעך כמוך, של החושן משפט, של הבבא מציעא, הוא מתאים לכלל הזה של רבי עקיבא, ואת ואהבת לרעך כמוך הזה, הוא נמצא בתוך הרבי עקיביות הזה, שבאמת, זה רוח בני ישראל, זה טבוע בה, זה בפנים, זה נמצא. זה יוצא לפועל על ידי לימוד תורה, אבל זה מתאים. האיש הזה, הרב הזה הגדול, שמלמד על תולדות ימי ישראל, מלמד על רוח בני ישראל, מלמד על חוקי הקיום שלהם, הוא, קודם ראינו עוד פרט ועוד פרט, כמה חשוב שהוא יהיה איש בית המדרש, בני הנביאים. זה ללמוד על ישראל, וללמוד את התורה זה בעצם חופף אחד השני. ישראל בטבעו, ברוחו, בחוקי קיומו, הוא מתאים לתורה הזאת. אז הרב הגדול הזה שמלמד תולדות ימי ישראל, כמה הוא, כן? כמה הוא תלמיד חוכם, כמה חשוב שיהיה תלמיד חוכם, כמה לא יכול להיות אחרת. ותלמיד חוכם, גם מדובר. פרשיות יסוד של תולדות ישראל. כמובן שבתוך התלמיד חוכם הגדול הזה יש משקל גדול בתחום הזה שאנחנו עוסקים בו, חוקת ההתנהלות הישראלית, חוקת הקיום הישראלי. יש פרשיות יסוד שאותם צריך לדעת היטב היטב. למשל, ברית בין הבתרים. ברית בין הבתרים זה א' ב' של תולדות ימי ישראל. כל 4 מלכויות שלנו, כל מה שכתוב שם על
כן? גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם. אז חז"ל אומרים שהראה לו את 4 מלכויות שם, לא רק את גלות מצרים. ואני אומר בסוגריים, ממש על קצה המזלג, מה זה, שם, אתה שומע שם על 4 מלכויות, מדוע זה כך? למה הדרך אל ארץ ישראל? אברהם שאל במה אדע כי ירשנה? ובתשובה נאמר לו, בתוך עצם הברית, בין הבתרים האלה, נאמר לו ידוע תדע, אתה שואל במה אדע, ידוע תדע, גר יהיה זרעך וכו'. למה הגלות היא כל כך חיונית בשביל הירשנה הזה? למה המסלול שלנו הוא כזה? שהייתה, מההתחלה כבר הייתה גלות מצרים עוד לפני חטאינו גלינו מארצנו. וההמשך של 4 מלכויות זה המשך גלות מצרים. זה לא היה מחויב, היה אפשר בלי 4 מלכויות. אבל אנחנו נדבר בשפה של בתי הספר, נשארנו כיתה. היה צריך לצאת עוד פעם להמשך, כן? עוד קטעים חשובים של גלות כדי להגיע לעיר השנה. מה נותנת לנו הגלות הזו? קודם כל איסורים ממרקים, איסורים מעמידים את האדם כתלוי שמיים. וזה פועל מה שפועל. חוץ מאוד דברים סמויים שאולי אנחנו לא יודעים, אבל זה... אבל יש עמידה מול הגויים, מול הרשע, מול שנאת ישראל. עמידה שמתקיימת